רגע! מסיבת פיראטים, טייק 343. קדימה. אחוי. היי חברים. בקול חזק. אני רוצה... היי חברים. אני רוצה... להזמין אתכם למסיבת פיראטים של יותם. בעלמה. בעלמה ויותם ועלמה וסופרמן. ושתהיה ושיביאו לנו ברכות. נכון, ומתנות. והצד של סופרמן. והמסיבה תהיה בפארק הירקון. ביום שבת. בלילה? לא. בשבת במסיבת פארק. מגניב, יאללה, מזל טוב. ביי ביי. זה מסיבה גם של אלמה, נכון? אז תגידי אהוי. גם ביי ביי.